אז מי את נילי גולדפיין? אשת עסקים, רוחניקית, חגורה שחורה בקראטה, איך כל הדברים האלה הולכים ביחד? קודם כל שכחת שיש לי שני ילדים, בעיניי זה הכי חשוב. גם זה. אבל איך הכל הולך ביחד? האדם הוא יצור מאוד מפותח ורבגוני ומלא כישורים, ויש אנשים שמוכנים ורוצים וצריכים להביא לידי ביטוי את כל החלקים שלהם. טוב, אנחנו על כל החלקים האלה הולכים לדבר עוד רגע לגמרי בהרחבה. אני רק רציתי להגיד דבר אחד, אל תהיו בקופסה. לא להיות בקופסה. יצאתי מהקופסה. אוקיי, מעולה. אז אנחנו הולכים לדבר על זה. שלום וברוכים הבאים לפודקאסט כסף טוב. שיחות עם יזמים ועסקים המשנים את העולם. העסקים בעולם החדש פועלים בצורה שונה. הם מגדירים מחדש את כללי המשחק. הם מונעים מתוך תשוקה, להט וייעוד גבוה. על כל אלו ועוד תוכלו לשמוע כאן בפודקאסט כסף טוב, שבו ערן שטרן מראיין את האנשים שמפתחים עסקים שעושים טוב בעולם. נילי גולדפיין היא משנה למנכ״ל ושותפה מייסדת בקבוצת הייעוץ נירם גיטן NGG. היא נשואה בשלישית, אם לשניים ומתגוררת באבן יהודה. היא מומחית למנהיגות וניהול בעולם של הפרעה, מנהלת שיווק ופיתוח עסקים, מומחית בליווי והובלה של תהליכי טרנספורמציה ארגוניים וניהוליים. ב-1995 היא הצטרפה כשותפה לרם יאולוס שהקים את נירם גיטן בשנה לפני כן. וביחד עם שותף נוסף הם הקימו חברה נוספת בשם אקסיומה המייצגת בארץ חברות המוכרות תוכנות בתחום הניהול. נילי עובדת עם מנכ״לים והנהלות בארגונים מובילים בארץ ובעולם. היא כותבת ומתראיינת בעיתונות כלכלית, רדיו וטלוויזיה בנושאים הקשורים לעולם העבודה החדש. היא משלבת כבר את עשרות שנים את הנתיב העסקי ארגוני עם נתיב של התפתחות רוחנית. היא למדה בודהיזם, יוגה, מדיטציה, טארות, טנטרה ועוד. ובשמונה השנים האחרונות היא עוסקת בלימוד שמאני בעיקר במרכז ודרום אמריקה. לטעמה שני התחומים חיים טוב אחד עם השני, כי אין חומר בלי רוח ואין רוח בלי חומר. נילי מאמינה כי הייעוד שלה הוא לסייע לחזקים להיות חזקים יותר בלי לאבד את החמלה הנדרשת בדרך להשגת המטרות. היא מאמינה בשוויון חברתי ובערכים כמנועי צמיחה אמיתית של המין האנושי בכללותו ושל העולם הכלכלי הגלובלי. חוץ מזה יש לה גם חגורה שחורה בקראטה, היא צוללת ואוהבת לבלות במדבר. אהלן נילי. זה נשמע ארוך כששומעים את זה ככה. אמרתי לך, עשית דבר או שניים בחיים, אז יהיה ארוך, אין מה לעשות. אני, היה לי יום הולדת 57 לפני 4 ימים, וימי הולדת הם תמיד בשבילי עניינים של חשבונות נפש, תודה. נולדתי ב-14 בפברואר, שזה יום האהבה, שזה סימבולי בעיניי, אבל כן, נחמד לראות שעשיתי הרבה דברים בחיים. אני בת 57, יש כבוד. האמת שזה מעניין, אני, הרבה פעמים שאני ככה, ברעיונות האלה, שאני מקריא לאנשים את הביוגרפיה, אז הם פתאום אומרים, וואו, כאילו, באמת עשיתי דבר או שניים בחיים שלי. אז בואי נתחיל מההתחלה, למען הסדר הטוב. איך באמת הגעת למקום המקצועי, האישי שאת נמצאת בו? בואי נדבר קצת על הדרך שעשית. מאיפה זה התחיל? זה התחיל מזה שהייתי רשגדית ומרכזת שבט בצופים, והיה לי נורא נורא חשוב לעסוק בחינוך, והייתה לי תוכנית מתאר מאוד ברורה. אני המורה, אחרי זה אני רכזת שכבה, אחרי זה אני אמנה לבית ספר, ואחרי זה אני שרת החינוך. זה היה מאוד ברור. באיזה גיל זה היה שהיה ככה ברור? 18, 19. זאת אומרת, בגיל 18-19 היה ברור שאת הולכת להיות שרת החינוך. כן, זה היה לי ברור שצריך אותי שם ואני אהיה שם. אוקיי, רציתי לשאול אז מה השתבש, אבל מצד שני אולי עדיין לא מאוחר, אז אני לא יודע איפה זה תופס אותך היום. נראה לי שזה קצת מאוחר מדי, אבל אני אגיד מה השתבש, ויש כזה משפט שמסתובב עכשיו ברשתות, קוראים לזה שיבוש לטובה. שיבוש לטובה. כל שיבוש לטובה, אז זה היה שיבוש לטובה. עשיתי תואר ראשון באוניברסיטה העברית בהיסטוריה של עם ישראל וחינוך. עשיתי מנהל בתי ספר, עשיתי תעודת הוראה, והבנתי שמורה אני לא אהיה, לא בגלל הילדים, אלא בגלל חדרי ההוראה בבתי הספר. עשיתי את פרקטיקום בגימנסיה העברית בירושלים, והבנתי שאני פשוט לא מתאימה למסגרות, אני יותר מדי free spirit. דיברת על לצאת מהקופסה קודם. דיברתי לצאת מהקופסה, והבנתי שאני לא יכולה לחיות בקופסאות, ולצערי הרב בתי הספר של משרד החינוך הם קופסאות, אז מטבע הדברים גם משרד החינוך הוא קופסאות. אז בעטתי במסגרת, עשיתי השתלמות למדעי החברה, עשיתי תואר שני בפסיכולוגיה, סוציולוגיה, מנהל עסקים, התחלתי לעבוד בחברת ייעוץ, נרסתי איזה סטורי. זה גם חברת ייעוץ לעסקים? עבדתי בחברת ייעוץ שנקרא סקר, היא כבר לא קיימת, היו שם רק מהנדסי תעשייה וניהול, אני באתי מתחומים של פסיכולוגיה, מדעי ההתנהגות, פסיכולוגיה חברתית באוניברסיטה העברית, עשיתי המון רעש,
אני בכיתי בכל רעם, אני צעקתי בכל רעם, אני צרחתי, הלכתי חיפה במסדרונות, גם שם לא התאמתי למסגרת, אבל איכשהו הם אהבו את זה, אז הם נתנו לי לעבוד. ואיך משם בעצם התגלגלת לנירם גיטן? בסקר הכרתי את השותף שלי, שהוא היום שותף שלי, רם יאולוס. הוא היה מומחה מספר אחד לאיכות, מה שנקרא ASTQM וכל ההסמכות של האיזו. אני ניהלתי את התחום של הפיתוח הארגוני, ובתחילת שנות ה-90 זה הפך להיות מולטי-דיסציפלינרי, וחשבנו שאנחנו יכולים לעשות את זה יותר טוב. הוא פרש שנה לפניי, הקים את החברה, כל הזמן אמר לי בוי בוי, ובסוף באתי. הקמנו חברת ייעוץ מולטי-דיסציפלינרית, שעברה הרים וגבעות, זה היה קשה באמת לפעמים. לפעמים השכבנו על הגדר, ולפעמים היו פרחים, אבל סגרנו 25 שנים בשנה שעברה. לא טריוויאלי בכלל. לא טריוויאלי, אני תמיד אומרת שהיחסים שלי עם השותף שלי הם מעניינים, כי אני איתו יותר שנים ממה שהייתי בשלושת חיי הניסויים שלי ביחד. זהו, יש ניסויים שלישיים ועם שותף אחד, אז זה... כן. אני תמיד צוחקת שזה יותר בעייתי, כי כל הזמן רבים על כסף ואין סקס. זה כאילו, אולי אין לי דן פה על משהו. סטארט-אפ. אוקיי. זה שותפות בין שני אנשים מאוד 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 שונים, שמחזיקה המון המון שנים בגלל המון המון כבוד הדדי. זה, אני חושב שזה מפתח, אין ספק. והמומחיות שלך, כמו שאת מגדירה אותה, היא מנהיגות וניהול בעולם בהפרעה. אז בואי רגע נדבר רגע על העולם בהפרעה ונבין איך מנהיגים ומובילים בעולם כזה. בואו נתחיל מזה מה זה עולם בהפרעה. המינוח המקורי הוא המילה disruption, שמתרגמים אותה בעברית או להפרעה או לשיבוש. זה התחיל מסוג של מודלים עסקיים חדשים שנכנסו ב5-10 שנים האחרונות לשוק, וגרמו לענפים מאוד מאוד רגילים ושמרניים להשתגע, להשתולל. כל הנושא של הנסיעה השיתופית בתחומי הרכב, כל הנושא של ה-Airbnb בעולם המלונאות, וכן הלאה וכן הלאה. תעשיות שלמות שמשתבשות בגלל עסקים חדשים שבעצם נכנסים לתחום. תעשיות שלמות שמשתבשות בגלל מודלים עסקיים חדשים שנכנסו לשוק בפראות, בחוצפה, בעטו בכל מודל קיים והצליחו בגדול. אז לזה קוראים עולם בהפרעה, ואנחנו מדברים היום על עולם בהפרעה ולא בעולם של שינוי, או מדברים על טרנספורמציה ולא על שינוי, כי שינוי זה משהו שמביא למשהו שמוביל למשהו, וטרנספורמציה זה היחס בין גולם לפרפר. תסבירי. אם פעם היית עושה שינוי ארגוני, ואחר כך שנתיים היה שקט ושלווה, המבנה הארגוני היה מבנה ארגוני, ואנשים היו בתפקידים, וארגון שנתיים עבד בסדר, ואז היה צריך לעשות עוד פעם ריאורג, ככה קראו לזה בארגונים שעבדתי כן, איתם. מכיר את זה מאינטל. בדיוק מאינטל, בדיוק מאינטל. הייתי נכנסת באינטל לחדר האוכל, והייתי רואה את מצאת לך, אנשים בחדר האוכל שאומרים, אסורי אורגל, עם מי אני עולה על שיחת הוועידה ב2? ואז אמרו, אוקיי, אבל עכשיו יש שנתיים שקט. אחר כך זה עבר לשנה, אחר כך זה עבר לחצי שנה. זה נהיה ממש כמעט יומיומי. וזה נהיה פשוט שינוי בתוך שינוי, אנחנו קוראים לזה וורטקס, מערבולת, כי יש את הטרנספורמציה בתחום הטכנולוגיה, ויש את הטרנספורמציה בתחום המין האנושי, ויש את הטרנספורמציה בתחום הרגולציה, ויש את הטרנספורמציה בתחום הגלובליזציה, והם כולם מדברים אחד עם השני, משפיעים אחד על השני, אז אתה מוצא את עצמך קם כל בוקר ל-200,000 שינויים באותו יום, ואתה צריך להישאר בסנטר שלך, להוביל, לנהל, להנהיג, או סתם לשרוד. אז אני רוצה רגע שתתחדדי עוד פעם רגע את ההבדל בין מה שאמרת שינוי וטרנספורמציה, אז מה באמת, כאילו, מה הניואנסים שמבחינים ביניהם? מה שאומרים אצלנו בארגון זה שהשינוי השתנה. השינוי השתנה. כן. יש משפט שמיוחס לסוקרטס, ואחר כך בגוואן רג'ני שינה אותו. הוא אמר, אתה לא יכול להיכנס לאותו נהר פעמיים, כי אתה אינך אותו אדם, והנהר איננו אותו נהר. נכון, כן. סוקרטס במקום, או הרקליטוס, הרקליטוס אמר את זה, סליחה. לא סוקרטס, הרקליטוס. בגוואן רג'ני שאושו אמר את זה שוב. ואנחנו נכנסים לארגונים פעם אחר פעם, ואנחנו רואים שאי אפשר כבר לתכנן שינוי, כמו שאמר קורט לוין, לעשות את השינוי שזה השלב השני, ולהגיע לשלב השלישי הנינוח, שהוא הארגון אחרי שינוי. זה כבר לא איזשהו תהליך מובנה, כמו שאולי רגילים אליו. זה לא תהליך לינארי, זה תהליך כאוטי. כל הדברים קורים בו זמנית, כל הזמן. וזה מה שאומר שהשינוי השתנה. ובעצם אז העניין הוא כאן זה של לעזור לארגונים, להכיל אני מניח את הטרנספורמציות האלה ולא להתפזר מהם. קודם כל, להיות שמחים עם זה. יש בסיני צינית היא שפה פונטית, היא לא שפה של סימנים, היא לא שפה של א' ב', ויש את המילה וייג'י. וייג'י זה קרייסיס. זה מורכב מווי וג'י, שזה סיכון וסיכוי. אז הדבר הראשון שאנחנו עושים עם ארגונים זה להסביר להם
שלא צריך להיות עצובים, שכל טרנספורמציה היא הזדמנות לא פחות מאשר באסה. זה נכון, אגב, כבני אדם אנחנו, זה גם, אנחנו כמו ארגון שהוא קשה לו עם זה, אז גם לנו כבני אדם, אנחנו ממש שונאי שינוי לרוב, לא? אנשים לא אוהבים שינויים ברובם, יש כאלה שלא, אבל הרוב, המז'ורי, לא אוהב שינויים, והדבר הראשון שבאמת צריך לעשות זה להחליף את המיינדסט, ולזכור שזה לא בג, זה פיצ'ר. זאת אומרת, גם לא משהו שהולך להיעלם בשום צורה, אלא אפילו להיות מואץ. זה הולך להיות מואץ מאוד, זה הולך להשתנות עוד, והשינוי בתוך שינוי בתוך שינוי, זה ה-steady state הקיים, okay. וקודם כל תבוא אליו בשמחה ולא בפחד. אוקיי, okay, אז איך באמת ניהול ומנהיגות בעולם כזה, בעולם בהפרעה, איך זה שונה ממה שאנחנו רגילים, מהניהול והמנהיגות הטיפוסיים? אני חושבת שפעם כשהכשירו מנהלים, למדו בבתי ספר טובים למנהל עסקים, למדו גופי ידע, ואנשים שהפעילו נכון את ה-left brain שלהם, וידעו לנתח שווקים ולהסיק מסקנות ולהוציא תוצאות, הם יהיו מנהלים מצוינים. כל מה שקשור בחשיבה לינארית, אנליטית, facts and figures, ומה שהשתנה בעולם זה ש... וזה עבד עד היום לא רע. זה עבד עד היום מצוין, אבל אם אתה תצא מנקודת הנחה שמה שעבד לך בעבר יעבוד לך בעתיד, אתה כבר לא welcome to the 21st century. אתה צריך לזכור שאתה מיצית פחות או יותר את העונה השמאלית. זה לא שאתה לא צריך אותה. היא שמה והיא תנאי הכרחי, אבל היא כבר לא תנאי מספיק. הדבר שמוסיפים מעל זה, זה את העונה הימנית. זה הדמיון, זה את היצירה, זה את החלימה ואת המודעות העצמית. אז היום כשעושים עבודה עם מנהלים, בארגונים שאנחנו עובדים איתם, מכוונים אותם לא ללמוד מתודולוגיות או גופי ידע או מודלים שמאוד מאוד עובדים, אלא מלמדים אותם גם להישען על המודלים אבל גם לשען על הפנימיות שלהם, למצוא בתוך עצמם את העוצמות, את הסנטר, ולצאת לבוקר לעבודה מבפנים ולא מבחוץ. אז מנהלים ומנהיגים היום שהם חשופים הרבה יותר ממה שהם היו פעם, בגלל כל הרשתות ובגלל כל המידע שנאסף במגזר, בעולם הציבורי, במרחב הציבורי, צריכים להיות הרבה יותר בעבודה פנימה ולא רק בלימוד תורות ושינון. אז זה גם בעצם משנה לחלוטין את כל מערכת הגומלין, בין אנשים, בין ארגונים, זאת אומרת, זה כבר פחות אולי הניהול המאוד, נקרא לזה, מוכוון תוצאות שהיינו רגילים אליו, אלא יש פה כבר מימדים נוספים. יש עדיין ניהול מוכוון תוצאות. עדיין הספירו מנכלים או מנהלים טובים על פי התוצאות העסקיות שלהם בוודאות. אבל אני חושבת שמה שהתווסף בעיניי זה שינוי מאוד לטובה, זה שהשתנה מאזן האימה בין התאגידים לבין אנשים. כי יש בכל העולם מחסור בטלנט. בכל מקום בעולם חסרים אנשים בכלל, ידיים עובדות. אנשים טובים. וחסרים מאוד אנשים טובים בזמן הנכון, במקום הנכון, וכאלה שיודעים באמת להשתנות מאוד מאוד מהר. וברגע שהארגונים מחפשים אנשים טובים ויודעים שיש כאלה בחסר, הם יהיו מוכנים לתת להם יותר ממה שהם היו מוכנים לתת להם בעבר, וזה משנה את מערכת היחסים בין האנשים לארגון, בין מנהלים לכפיפים שלהם, ובין ארגונים בכלל לסביבה. אז מה זה אומר בפועל? שיש היום לעובדים בפוזיציות האלה יותר, נגיד, נקרא להם לעובדים הטובים, יש להם יותר כוח מאשר היה להם בעבר? לגמרי, חד משמעית. הם יכולים לבוא לרעיון עבודה, וקודם כל נתחיל מזה שהרעיון הוא הדדי. כמו שהחברה רוצה את העובדים, העובדים רוצים את החברה, וזה לא שמישהו בוחר מישהו, זה כמו בבליינד דייט. זה לא מספיק שאתה בחור טוב, אני בחורה טובה, ומישהו מאיתנו רוצה והשני לא. צריך כימיה. זה כימיה, וזה צריך להתאים לשני הצדדים. אז שומעים סיפורים משעשעים, אבל אני חושבת שהם מעידים על איזושהי מגמה של שינוי, שעובדים אומרים, טוב, אתה שולח לי טקסי לרעיון עבודה, כי אני לא נכנס לתל אביב. או, כן, אני בחודש ניסיון, אתם בניסיון, כי אם זה לא מצא, חן בעיניי, אחרי חודש אני אלך. או, אני מוכנה לעבוד רק 4 ימים בשבוע, ביום החמישי אני רוצה להתנדב בגרין פיס, ויש לי זמן לעצמי. או פעמיים בשבוע אני יוצא מוקדם הביתה, ואני זה גבר, כי אני רוצה לראות את הילדים שלי. זה דברים שלא שמענו לפני 10 שנים. לגמרי לא. ועכשיו אנחנו שומעים אותם כל הזמן. ואני מניח שלא לכל הארגונים קל לשמוע פתאום דברים כאלה. איך ארגונים מסתגלים לשינוי כזה? זה שינוי בכוח גם שלהם, אולי הרבה פעמים, זאת אומרת, בתפיסת הכוח אולי. אנשים לא כל כך אוהבים לאבד כוח, זה לא כיף. בדיוק. אז יש ארגונים שמקבלים את זה יותר טוב, יש ארגונים שמקבלים את זה פחות טוב, יש ארגונים שהם early adopters, יש ארגונים שהם late adopters, ויש כאלה שהם בשוק עד הרגע הזה, שהתמודדו. שהתמודדו.
אוקיי, ככה בהכנה שלנו לפני הרעיון, את כתבת לי שאת מאוד מאמינה במשפט של מנכ״ל מייקרוסופט סאטיה גדלה, שהוא אמר, bring humanity back to business. מה, איך את מבינה או מפרשת את המשפט הזה? סאטיה נדלה זה אחת הדמויות שהתחלתי להריץ השנה, אני הגעתי אליו באקראי כמובן, פשוט אני עובדת עם מייקרוסופט והסתובבתי שם וראיתי שדברים קורים אחרת והתחלתי להתעניין. וקראתי את הספר שלו ושמעתי רעיונות שלו ואני רואה את העקבות של התפיסה שלו בכל מקום בארגון שלו וזה מאוד, מאוד מרשים בעיניי כי זה ארגון ענק. כן. יש במייקרוסופט 130 אלף איש. זה לא כזה פשוט לעשות שינוי DNA. אגב, מעבר לכמות העובדים שהיא מאוד מאוד גדולה, זה ארגון שההשפעה שלו היא כמעט על כל בן אדם בעולם. זה אחד הארגונים באמת שאני מסתכלת עליהם בסקרנות, כמו על אמזון, כי זה ארגונים שבאמת משפיעים על החיים של כולנו. וסאטיה נדלה מאוד מצחן בעיני, אחרי שהעמקתי לחפור, אני ראיתי שהוא אותנטי. מה שהוא אומר זה באמת מה שהוא מתכוון, ומה שהוא מתכוון זה באמת מה שהוא עושה. וכשהוא מגיב לטעויות שקורות בארגון, או לנזקים שקורים בארגון, הוא באמת מגיב לא כאילו דחפו אותו עם הגב לקיר, אלא מתוך מסד הערכים שלו. כשאני מקשיבה לו אומר, bring humanity back to business, אני מקשיבה למה זה אומר, וזה אומר כמה דברים מעניינים. זה אומר דבר ראשון שהוא אומר, אל תשאלו מה מייקרוסופט יכולים לעשות בשבילכם, אפרופו שינוי הבלנס בין ארגונים לעובדים. הוא אומר למועמדים, תשאלו מה מייקרוסופט יכולה לעשות בשבילכם, כי אתם יכולים להמציא את הדבר הבא שישפיע על כל האנושות. אם אנחנו ניתן לכם את השייכות ואת היחס ואת ההדרכה ודרגות החופש להיות באמת אתם, סיכוי סביר שאתם תפריחו ובאמצעות הפריחה הזאת שלכם תביאו חדשנות טכנולוגית שתשפיע על כל העולם. ואני חושבת שבזה הוא מאוד ממשיך את הדרך של ביל גייטס, שהפך לפילנטרופ מאוד גדול, שאמר פעם בוועידת דבוס, מה הבעיה עם מחלות? הם לא יודעות לקרוא את הגבול, זהירות, גבול לפניך. אפרופו הקורונה. נכון. אז בעצם יש כאן משהו, אמירה מאוד מעניינת ממה שאת מתארת, זה כאילו שחברה באה ואומרת למועמדים שלה, בואו תשתמשו בנו כפלטפורמה, לעזור לכם לעשות איזשהו שינוי שאתם רוצים ליצור בעולם. ממש ככה. הוא גם מדבר על זה שהמנכ״ל הקודם של מייקרוסופט, סטיב בלמר, אמר, we know it all. הם היו חברה נורא נורא אגרסיבית ונורא נורא שחצנית אפילו הייתי אומרת. Okay. חברה שלא מסתכלת לשוק בגובה העיניים. וסאטיה נדלה התביע את המשפט, we want to learn it all. אנחנו סקרנים. וסקרנות לוקחת את הקטע של השחצנות, כי מאפשרת לדברים חדשים לצמוח. מאוד מאוד מתחבר למה שפתחנו בו, שבאמת ברגע שבן אדם בא מהאמירה של אנחנו יודעים את הכל, אז באמת זה משהו ש... הוא לגמרי לא פתוח ולא אדפטיבי לשינויים, ובעולם שהוא בהפרעה, כמו שאת מתארת אותו, אז אין יותר מדי ברירה, אתה כבר לא יכול להישאר במקום הזה. הבעיה עם שחצנות זה שאתה אפילו לא יודע מה אתה לא יודע. נכון. כי אתה לא חושב שאתה לא יודע, זה כאילו זה עניין של הנחת יסוד, זה פשוט הנחת יסוד. ואם אתה אומר שהכל מעניין אותך והכל מסקרן אותך, ואתה לא יודע מה אתה לא יודע, אז אתה פתוח, אתה תגיע למקומות הרבה יותר רחוקים. אני יודע שהנושא הזה של האנושיות בעסקים זה אחד הדברים שבוערים בדמך, ויתנו ככה בשבועות האחרונים ככה גם לכמה דיאלוגים על הדבר הזה. איך את רואה את המגמה הזאת מתרחבת בעולם, או איך אפשר להרחיב אותה בעולם? בוא נתחיל מזה שאנשים כמו סאטיה נדלה באמת מעניינים אותי, כי הם עושים לי שירות מאוד מאוד טוב. אם מסתכלים על חברה כמו מייקרוסופט, שמשנת 2014 ועד שנת 2019, מחיר המניה שלה עלה ב-300%, כי מנכ״ל עושה משהו נכון, שהוא גם נכון בעיניי ערכית, זה כאילו מביא לי את ה-facts and figures שמנהלים תמיד מחפשים כדי לראות שזה הדבר הנכון לעשות. אז אני חושבת שככל שיהיו יותר מנהלים... זה ההוכחות, לכאורה זה נותן לך את ההוכחות להשתמש בהם כדי להראות שיש פה איזושהי דרך חדשה שהיא גם אפקטיבית עסקית או כלכלית, תוצאתית. כן, כשאני רואה מנכ״לים, ויש לא מעט מנכ״לים כאלה גם בעולם וגם בארץ, וורן באפן מדבר על זה הרבה בארץ בצ'פטר של קפיטליזם קשוב, יש הרבה מאוד מנכ״לים. כשאני רואה שארגונים שלוקחים את ה-DNA שלהם למקום של ה-humanity, ומאוד מצליחים עסקית, זה מאוד מסייע לי, והתפקיד שלי זה להעיר על זה בפנס ולהראות לאחרים, הנה תסתכלו, תסתכלו, תלמדו ובואו. זה עובד. זה עובד.
זה עובד וזה כיף. זה מרגיש טוב. אוקיי. שזה לגמרי, אני חושב, אני מדברים על זה פה הרבה בפודקאסט, אם לא, חלק לא קטן מהאורחים שלי כאן, זה באמת, זה הסנוניות, אני חושב, שבאמת של עולם העסקים החדש, ואיכשהו נבנה. את בעצם עובדת בעיקר עם חברות וארגונים מאוד מאוד גדולים, החברות המובילות במשק, בעולם. בוא נעשה רגע להסתכל על רזולוציה של עסקים קטנים יותר. איך את רואה את הדבר הזה אפליקבילי גם לעסקים קטנים? אני חייבת להודות שאין לי ניסיון עם עסקים קטנים. אני, מאז שאני יועצת בת כלום ורבע, תמיד עבדתי עם תאגידים. כשחברים שלי מבקשים ממני עצות או עזרה בעסקים שלהם, אני אומרת, אם אתה רק בן אדם או 15, אין לי באמת ניסיון. אני פחות מכירה את התחום, אבל אם אני מנסה לעשות איזושהי השלכה פשוט רציונלית, הייתי אומרת שבעסקים קטנים זה יותר קל, כי אתה משפיע על עצמך, אתה לא צריך אחרי זה לסחוב אחריך 300 או 3,000 או 30,000 איש, אתה פשוט יכול להחליט לעשות את השינוי הזה ולעשות אותו. אז זה נראה לי שתבחי הזמן שלוקח לארגון בין איש עד 20 איש לעשות טרנספורמציה, אמור להיות יותר קצר מהשינויים שאני מלווה. השינויים שאני מלווה הם 3-4 שנים, לפעמים אפילו יותר. אז נראה לי שזה פשוט קיצור תולדות הזמן. זאת אומרת, יש פה גם הזדמנות, אני חושב, מאוד גדולה לעסקים הקטנים, בגלל הזריזות שלהם בתהליכים כאלה. כן, נראה לי שכן. אוקיי. אז בואי נעבור קצת ככה, בפתיחה הצגנו את כל העשייה שלך, ויש שם גם באמת את כל העניין של ההתפתחות שלך בעולם הרוחני. למדת בודהיזם ויוגה ומדיטציה וטנטרה ותקשור והילינק וטארות וגם ממצאת קלפים של טארות, שיח עם תת המודע, שחזור גלגולים, שירה מקודשת, צלילים מרפאים, ובטוח שכחתי עוד כמה דברים. אז קודם כל וואו. ומה כל כך מושך אותך בעולם הזה? אני אתחיל מסיפור קצר, שלפני כמה שנים עשיתי עבודה עם איזשהו ארגון טכנולוגי מאוד גדול, ועבדתי עם סמנכ"ל הפיתוח, עשיתי לו קואוצ'ינג, וכשנפגשנו פעם ראשונה, שאלתי אותו מי הוא ומה הוא ומה הוא עשה וכן הלאה, והוא אמר לי שהוא למד באוניברסיטה פיזיקה. אז שאלתי אותו למה הלכת ללמוד פיזיקה, הוא טייס, אז הוא אמר לי, רציתי ללמוד איך העולם עובד. וצחקתי, אמרתי לו, זה מעניין, כי אני הלכתי ללמוד פסיכולוגיה מאותה סיבה בדיוק. רציתי לדעת איך העולם עובד. ואני הולכת עוד אחד עם זה לסיפור של כל הרוחניות או העולם שמעבר. אני חושבת שזה סקרן אותי כי אני רציתי לראות איך העולם עובד. ובעיניי העולם מורכב מהרבה יותר מאשר מה שרואים או מרגישים. אז זה מה שסקרן אותי, לראות עוד רובד שמשפיע על איך אנחנו חיים כאן. וגילית איך הוא עובד? כן. אז אולי תגלי לנו רגע, אנחנו משנים את הנושא של הפודקאסט, לאיך העולם עובד. העולם הפיזי הוא רק חלק מאוד מאוד קטן מכל מה שנמצא. אנחנו חלק ממשהו הרבה יותר גדול. אנחנו פה בשביל ללמוד, אנחנו פה בשביל להתפתח, כי אנחנו מפתחים את המיינד של היוניברס. ויש הרבה מעבר למה שאנחנו רואים או יודעים או חשים בחמשת החושים שלנו, ומה שקורה בביג פיקצ'ר הרבה יותר מעניין, מורכב, נכון, ויש בו חוקיות שמי שלומד אותה מתחבר לשפע, מתחבר לשמחה, מתחבר לטוב. אז אני רוצה שיהיה לי שפע ושמחה וטוב. אז אני לומדת את חוקי האור. מקווה שגם מלמדת אותם. ואיך זה משתלב עם היום-יום המאוד עסקי, מתודי, פרקטי, תכלסי? הייתי אומר אפילו בטח ברובו עדיין גברי שאת מסתובבת בו, שלא תמיד יש פתיחות לעולם הרוח, לא תמיד יש פתיחות לדברים האלה, ולפעמים אולי אפילו בטח ביתים של זלזול אני יכול להישאר שאפשר להתעכל בהם. בוא נתחיל מזה שאני חושבת שזו פעם ראשונה שאני יוצאת מהארון. Okay. שלום, קוראים לי נילי גולדפיין, אני רוחניקית. אנשים שמכירים אותי טוב יודעים את זה. אני רק אני לטובת, בגלל שזה רק באודיו, אז אני מרגיע, היא לא לובשת לבן, והיא לא עם כפכפים ושרואל. אני נראית כמו בן אדם רגיל. אני מתנהגת כמו... רגע, רוחניקים נראים כמו אנשים רגילים? זו צרה חזקה. רוחניקים נראים כמו אנשים רגילים. אנחנו מחבקים עצים ועפים על מטאטא רק בלילה. אני הולכת לבושה רגיל לגמרי. יש לי תואר שני בהצטיינות יתרה מהאוניברסיטה העברית, שאוניברסיטה מוכרת. עשיתי קורס דירקטורים ולמדתי מנהיגות בהרווארד. אז יש לי את כל הוי על הצ'קליסט של כאן. אני הרבה מאוד שנים יועצת לניהול ואני מאוד מוצלחת במה שאני עושה. אז הבאתי מהבית את כל הצ'קליסט שאומר, יש לי תעודות שמעידות על כך שאני בן אדם נורמלי. אז מה השתבש?
מה השתבש? השתבש שפתאום הבנתי שאפשר לקבל ולתת הרבה יותר. אז אני באה מהמקום הרגיל, ואני באה עם כל אבי על הצ'קליסט של כל התעודות הרגילות שתלויות לי על הקיר, וכל דבר שאני מביאה מעבר לזה, מוסיף לצורך שלי לתת ולחמול, ליכולת שלי לראות אנשים ולדעת מה הם רוצים ומה הם צריכים, ליכולת שלי להיכנס למצבים מאוד מורכבים, ולהיות תמיד בסנטר שלי, ולראות את ההזדמנות בבעיה, ולהיות מאוד מאוד טובה לאנשים שמחפשים שפיות בתוך הכאוס הזה שכולם נמצאים עכשיו. אז אני מפעילה גם את העונה השמאלית, וגם את העונה היוננית, מוסיפה לזה את הלב, ומוסיפה לזה את הגאט פילינג, את הבטן, וזה הופך אותי לאשת מקצוע הרבה יותר טובה ומעניינת. ובכל זאת, היו תגובות שככה מצד עוד המנהלים, ארגונים שהיה להם קשה עם זה? אני לא הולכת לכל מקום ואומרת שאני רוחניקית, כן. אני עובדת. לא, אבל לא בטוח בקטע של להגיד שאני רוחניקית, אבל אני מניח שבטוח שכל הדברים שלמדת וחווית לאורך השנים, זה בא לידי ביטוי ביומיום שלך, ואני יכול לדמיין סיטואציה שנראית לי לגמרי לא מופרכת, שאת יושבת נגיד עם איזשהו מנהל או עם צוות או משהו כזה, ואת מנסה להביא להם איזשהם עקרונות מהעולם הזה, ופתאום עולים כל מיני סימני התנגדות או דברים מהסוג הזה. האמת היא שפחות, בגלל שאני חיה כל כך המון שנים בעולם הזה, של הקורפורטים, של התאגידים, שאני מאוד מכירה את החוקים שלהם, ואני חושבת שעד היום פספסתי ממש בקטן בלהבין מי יושב מולי, מה אני יכולה להגיד, מה אני יכולה לעשות, ומה הוא יכול להכיל. היו מקרים משעשעים, היה פעם אחת שהצלחתי להביא לאינטל, להנהלה של אחד הסייטים, טקס שנקרא Sweat Lodge, בתור פעילות של Team Building. ואז לקחתי חבר יקר ששמו תומר פיין, ונמצאים האנשים למעלה עם המכוניות, תומר בוואדי מכין את הסוואט לודג', ואז מישהו שואל אותו מלמעלה, תומר, עם הלפטופ או בלי הלפטופ? ותומר צועק עליו, מה זה לפטופ? הם היו בטוחים שהוא מתבלבל, או שהוא צוחק עליהם, השאירו את הלפטופים באוטו, אחר כך הוא אמר לי, נילי, באמא שלך, באמת לא ידעתי מה זה לפטופ. אז יש סיטואציות משעשעות כאלה, אבל לא קרה לי כמעט אף פעם שאני ביקשתי מהצד השני לשמוע משהו או לעשות משהו שהוא לא מסוגל להכיל, אני מותחת את הקו כמה שהצד השני מסוגל, או קצת מעבר. אוקיי. איזה עוד ככה מקומות מפגש בין שני עולמות האלה את בתוך ככה, בתוך העיסוק שלך את מצליחה לעשות? כשאני נותנת קואוצ'ינג למנהלים באחד על אחד ואנחנו בחדר סגור, אנשים שאני עוברת איתם פרק זמן וכבר ביססנו אמון, אני אפתח להם קלפים. טארוט או אושו, הם מתים על זה, הם מחכים לזה, הם מתקשרים אלא אומרים לי, מזמן לא פתחנו קלפים, אבל כמובן שהם לא מספרים על זה לאף אחד, כי זה הפינה האישית שלהם. אחד המנכ״לים שעבדתי איתם, כשעשיתי לו את זה פעם ראשונה, הוא אמר לי, נילי, אני אספר לאשתי, לא תאמין. אמרתי לו, אתה יכול גם לא לספר, זה שלך, אבל אנשים מאוד מאוד אוהבים את זה, ואני לגמרי משתמשת בזה. ודבר שני, שעשיתי לפני שנה, גם פעם ראשונה, אבל גיליתי כמה זה מצוין, ועשיתי את זה מאז, הזמינו אותי להנחות אוף-סייט של 3 ימים להנהלה גלובלית בארצות הברית. לקחו איזה מלון כזה שווה פיצוץ בצפון המדינה בניו יורק, והיה שם קשה מאוד מכל מיני סיבות. הנושא אגב של הסדנה היה delivery and execution. הנושא הכי לא רוחניקי שאפשר לדמיין. וראיתי שהדברים התחילים להתחמם ואמרתי להם, אוקיי, מי בא בבוקר ברבע לשבע לעשות יוגה? באמת אופציונלי לגמרי, מי שרוצה יבוא, אני אהיה פה. כולם הגיעו. וואלה. כל 3 ימים של הסדנה עשיתי להם כל בוקר יוגה, ביום השני עשיתי לעשות מדיטציה, וביום השלישי לימדתי אותם לעשות מסאז' ולהקשיב למוסיקה מקודשת, והם אמרו אחר כך שזאת הייתה הסדנה הכי טובה שהם עברו ever, לא רק בארגון הזה, אלא בכלל. אז אני מייזה יותר ויותר לשלב, ואני מגלה יותר ויותר פתיחות ואפילו צמה, לעשות את זה במסגרת זה שאחר כך כל היום היינו בכיתה ועבדתי מדיטציה של פאורפוינט, ועבדתי מדיטציה של דיונים מאוד קשים, ויצאנו בסוף עם פרוטוקול. אז צריך לדעת לשלב, זה לא טריוויאלי. יכול להיות שדווקא בארגונים כאלה, ובמקומות כאלה שהם מאוד, כמו שאמרת, left brain כאלה, מאוד hard-coded במערכת שלהם, דווקא שם, כמו שאמרת, יש צמא מאוד גדול, אבל אנשים באמת, אני חושב שאת יודעת, כל הדבר הזה של, זה מצחיק אותי שאנשים אומרים לי שהם לא רוחניים, הרי כולנו רוחניים, כן, לכולנו יש את המרכיב, אז זה רק שאלה באיזה רמה אנחנו מביאים את זה לידי ביטוי.
באמת דווקא אולי בגלל שבארגונים האלה זה כל כך ברוב המקרים בצד הקיצוני השני, שאנשים אין להם כמעט חשיפה לזה, אולי משם דווקא מגיע העצמה הגדול? אני חושבת שהעצמה הגדול מגיע בגלל שהעולם מאוד השתנה. אני באמת חושבת שאנשים נהיו דיסטרפטיב. אני חושבת שהמציאות נהייתה כאוטית מאוד. ואנשים שקודם החזיקו במסגרות ובקופסאות ובהגדרות תפקיד ובמודלים, מוצאים את עצמם עכשיו קצת, מחזיקים במעקה ברוח. ואני חושבת שהעובדה שהם במצוקה, בסוג של מצוקה, גורם להם ליותר פתיחות מחשבתית והתנהגותית. והעובדה שאני באה מסדרה של תעודות, ממוסדות אקדמיים מוכרים ומוערכים, ועם הצלחה עסקית מוכחת, זה מאוד עוזר להם להקשיב לי. כי אני לא סתומה, ואני לא באה מאיזה אשרם, ואני לא נתפסת כאיזה גורו מרחף, אני בן אדם נורא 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 פרקטי, עם המון המון שורשים, הם מוכנים לתת לי יד ולעוף איתם כי יש לי גם כנפיים. אז אני כן נותנת להם את הביטחון שהכל בסדר, וזה מביא אותם להיות מסוגלים להכיל אותי ואת מה שאני אומרת, יותר מאשר הם היו הולכים לאיזה קורס של יוגה, מדיטציה, בודיזם, שמניזם. אני מגשרת. זו מילה מעניינת. זה בעצם העניין. זאת אומרת, את עושה להם, את בונה להם את הגשר בין שני העולמות האלה. כן, אני בונה גשר. הרבה גשרים. הרבה גשרים. יש איזשהו התנסות כזאת שהכי הפתיע אותך לטובה, מבחינת התמסרות של אנשים חוץ מהחבר'ה בניו יורק? יש לי כבר הרבה כאלה. לקחתי הנהלה בטבע לעשות סוואטלוג' במדבר, ולקחתי קבוצה בדלטה לסדנת קלפים, והיו האופסייטים האלה, שני אופסייטים שעשיתי בשנה שעברה, שעשיתי להם גם יוגה וגם מדיטציה וגם קלפים. מנהלים שאני יושבת איתם ומבקשים ממני, הם שואלים אותי מה את רואה ומבקשים ממני לפתוח קלפים. הייתה איזו סדנה שעשיתי לפני 4 שנים בארגון מאוד מאוד left brainy, וישבה בקבוצה שהיו בה 13 גברים ושתי נשים, ישב שם בן אדם שהוא PhD באיזה 3 תחומים, והוא ישב בישיבה כזאת, אני לא יכולה להראות את זה במיקרופון, אבל ישיבה כזאת של אני ואפסי עוד, וכשעשיתי... ישיבה של אני יודע הכל. ישיבה של אני יודע הכל, ומי זאת המפגרת הזאת, ומה הביאו אותה אליי בשביל לבזבז לי את הזמן, ואז עשיתי סשן היכרות עם קלפים של אושו, והוא היה מאוד מאוד בו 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 כזה, והוא ישב לידי, אז שמעתי גם את מה שהוא אמר מתחת לשפם, ושנה אחרי זה הוא עבר תפקיד והוא התקשר אליי, אמרו לי, נילי, תפתחי לי קלפים. היי, שחר, דרישת שלום, אני פה. את חושבת שבעצם, אני בטוח שכן, אבל אני אשמח ככה לראות, לשמוע איך שהדרך הרוחנית שלך שינתה את ההתנהלות העסקית שלך גם? לגמרי. ואיך? לגמרי. בוא נתחיל מזה שאני כבר לא נלחצת כמעט משום דבר. זאת אומרת, התפקיד שלי בחברה זה פיתוח עסקים ושיווק. אז אני הרבה מסתובבת בחוץ, ואני מדברת עם אנשים, וכותבת הצעות, ובאה לפגישות של שיווק. פיתוח עסקי ושיווק של נירם גיטן. פיתוח עסקי ושיווק של קבוצת נירם גיטן, NGG, גם בארץ, גם בעולם. אז מספר הפעמים בשנה שאני מקבלת לא, ולוקחים מישהו אחר, וחברה אחרת זוכה בפרויקט, גם כשאני עובדת מאוד קשה בתהליך השיווק, פעם לקחתי את זה נורא נורא קשה. הייתי נעלבת, ולוקחת את זה אישית, ומתעצבנת, וכועסת, ואני מקללת עד היום, אני לא כזאת רוחניקית, אני מקללת לא מעט. זו ההשוואה, סליחה, לא ההשוואה, זו המסכה. כן, אני גם מקללת, אני גם אוכלת בשר, יש אנשים שאני נורא מבלבלת אותם. היום אני כבר לא לוקחת את זה, היום המילים, כשאני אומרת לאחת מנהלות הפרויקטים שאומרת לי, נילי, לא קיבלנו פרויקט ב-X, ואני אומרת לה, עדי, הכל מדויק. ואני באמת מאמינה בזה, אני לא אומרת את זה כרוחניקית. אני אומרת, הכל מדויק. יש סיבה למה לא קיבלו אותי לעשות את זה. יש סיבה למה זה עזב, למרות שחשבתי שהוא נורא צריך להיות בארגון. אז אני יכולה יותר בקלות להכיל מצבים של לחץ ומצוקה, להישאר בסנטר שלי ולא להתבלבל. אז זה מאוד משנה את התפיסה העסקית שלי. מאוד משנה את התפיסה העסקית שלי. יש שנים, והיו לנו הרבה שנים בארגון, שגומרים לא כל כך טוב מבחינה עסקית, שלקוח נשאר, חייב לנו הרבה כסף ופשט את הרגל, ובגלל שהיינו טמבלים ונאיבים, לקח זמן עד שהגשנו את כל החשבוניות ואת הבקשות, ואז היינו נושא מספר 26, אחרי הבנקים הגדולים, לא היה סיכוי בעולם שנקבל את הכסף, ופעם זה נורא נורא הפיל אותי הדברים האלה. זה לא ששום דבר לא מפיל אותי היום, ברור שיש דברים שמפילים אותי, אבל הרבה הרבה פחות התנודתיות שלי הרבה יותר עדינה ממה שהייתה פעם.
ואיך השותף שלך עם זה, הוא גם בראש הזה? ההפך, הכי ההפך, יותר ההפך מכל התאגידים ביחד. הוא מהנדס תעשייה וניהול, תואר שני מנהל עסקים מגמת מימון, והוא יוצא חיל הים. הוא היה בצמרת הפיקוד בחיל הים. אוקיי, אז איך הוא מסתכל על על כל הצד הזה שלך? אני חושבת שעם השנים הרבה מאוד שעשוע. הוא אוהב אותי והוא מעריך את האיכויות שבי שהוא מסוגל לראות ולהכיל. ובסופו של דבר, כמו שסטיה נדלה הביא רווח למשקיעים, אני מביאה ערך לחברה המשותפת שלנו, אז הוא מעריך אותי ואוהב אותי בשביל מה שאני כן והוא מסוגל להבין. ומה שהוא עושה צחוק. פתחת לו בקלפים? פחות. פחות. טוב, אז יש שם דרך. מה, דיברת קצת שאת היום פחות מטולטלת מכל מיני דברים כאלה. ובמהלך החיים, מה האתגר הכי משמעותי שהיית צריכה להתמודד איתו, כישלון הכי גדול שחווית, מה זה היה ואיך עברת את זה? אנחנו מדברים על העבר, כי אני חושבת שכבר עשיתי את זה, אבל באופן אותנטי, כי זו שיחה בין חברים, אפילו שאחר כך שמעו אותם מלא אנשים, אני חושבת שהבעיה הכי גדולה שלי בחיים הייתה יחסים עם גברים. כי אני באה מבית דתי, למדתי מגיל 6 עד גיל 18 בבית ספר לבנות. אז בנות היו השבט שלי, בנים הבנתי פחות. כשאני נכנסת לארגונים, מטבע הדברים, רוב הלקוחות שלי עדיין הם גברים, אני מסתדרת הרבה יותר טוב עם נשים. התחתנתי פעם ראשונה, התגרשתי. התחתנתי פעם שנייה, התגרשתי. היו לי מלא מערכות יחסים, והגעתי למסקנה שאני פשוט לא טובה בזה. ובגיל 50 פשוט ויתרתי על זה. הגעתי למסקנה שנשים, זה לא הקטע שלי, כאילו אני מאוד אוהבת נשים, השבט של הבית שלי זה נשים, אבל לא במובן של יחסים אינטימיים. והחלטתי שאני מוותרת על הפרק הזה בחיים שלי, וכמובן שהלכתי לטיפול, ופרנסתי לא מעט אנשים בתחום הזה, וברגע שהרפאתי, משהו השתנה. וברגע שנכנסתי לסנטר שלי והייתי רגועה ופחות מטולטלת, הצליח להיכנס הגבר הנכון, שהיה מסוגל להכיל את הגבר שאני, כי יש בי צד גברי מאוד חזק. לא רואים את זה עליי, למי שלא רואה אותי. אני קטנה מאוד. אבל באיזשהו תהליך, ויתרתי על המקום של הגבר שלי כמוביל, בפנים. נתתי את המקום הזה לגבר בחוץ, ומאז אני עובדת על האישה שאני, וככל שאני יותר מתחברת לעוצמה הנשית שלי, אני יועצת יותר טובה, אני מנהלת יותר טובה, אני בן אדם יותר טוב, ואני בוודאות אימא יותר טובה. אז אני מרוויחה כל יום, כל דקה. אמרת פה משהו שככה תפס אותי, כי מאוד גם הזדהיתי אותו, בעצם הגעת למקום שכאילו השלמת עם זה, שזה משהו שהוא לא יהיה בחיים שלך, וכאילו, אני חושב שזה משהו שהוא מאוד מאוד חזק, כי הרבה פעמים אנחנו מפחדים מהמקומות האלה, נקרא לזה מהגרוע מכל שיקרה, אז אוקיי, זה גרוע מכל נגיד בהקשר הזה היה שלא תהיה לי מערכת יחסים זוגית, וכאילו שהסכמת לקבל רגע את האפשרות הזאת כאפשרות במרחב, פתאום שם קרתה התזוזה. לגמרי ככה, אני התגרשתי ומלא ניסו להכיר לי ומלא התחילו איתי וכל מיני כאלה, אני לכולם אמרתי בנימוס ובאהבה, לא, זה מוקדם לי מדי, אבל באמת בלב אמרתי, תקשיבו, אני פשוט לא טובה בזה, חבל לנסות. ובאמת ברקע שהרפאתי והרפאתי והרפאתי, והייתי שלמה עם העובדה שאני אוהבת את עצמי, ויש לי ילדים, ויש לי בית, ויש לי עבודה, ויש לי חברים, ויש לי משפחה, והכל בסדר, ולא כולם יכולים להיות טובים בהכל. וברגע שהרפאתי, הופיע הדבר. אז מה למדת על עצמך מכל התהליך הזה? זה השפיע לעוד תחומים אחרי ש... וואו. לגמרי, ברור. זה לימד אותי לפעמים, כשנכנסים לבעיה מאוד מאוד קשה, ואנחנו חופרים בה וחופרים בה, ומתעסקים איתה בצורה אובססיבית, ברגע שאתה מרפא, משהו משתנה בכלל. זה קצת המילים בלבול ולבלוב. ברגע שאתה נותן לבלבול להיות נוכח, ואתה אומר, זה בסדר שאני מבולבל, זה פשוט שלב בתהליך, פתאום מגיע הדבר. זה נכון לגבי כל תחום, זה נכון לגבי בעיה עם לקוח, זה נכון לגבי סוגיה של ילד שקורה לו משהו. ברגע שאתה מרפא משהו קורה, אבל זה נורא קשה לעשות את זה באופן מלאכותי. זה צריך להיות באמת, בבאמת. אי אפשר לזייף את זה. אי אפשר לזייף את זה.
הזכרת קודם ככה בחצי מילה שאת גם דתל"שית, דתייה לשעבר. אז מתי זה נהיה לשעבר ומה הוביל לזה? זה היה תהליך מאוד ארוך. זה היה תהליך שהתחיל בגיל 21 כשהשתחררתי מהצבא. זה הגיע לסיומו, אני מניחה, בגיל 26-27. הוביל את זה ההבדל בין דת לרוחניות. אני חושבת שאני בן אדם דתי בהוויה שלו, דתי במובן הרוחני. אני מחוברת מאוד לאלוהים או לאלוהימה. אני משתדלת בתוך המצוות שקיבל העם היהודי לשמור על מצוות בן אדם לחברו. אני לא תמיד מצליחה, אבל אני מנסה. ואני חושבת שאלוהים, יש לי הרבה יותר מדי כבוד אליו או אליה, כדי לחשוב שמעניין אותו מה אני אוכלת או עם מי אני שוכבת. וככל שהתחברתי יותר לרוחניות, עזבתי את הדת היהודית כפי שהיא הייתה וכפי שלמדו אותי בבית הספר, והקצין את זה עוד יותר הנציגים של אלוהים עלי אדמות בכלל ובפרט במדינת ישראל. קשה לי עם הסיאוב, עם העסקנות, עם הפלגנות, עם הנצלנות, ולכן אני התחלתי להפריד בין דת לרוחניות. היום אני מגדירה את עצמי כבן אדם רוחני ולא כבן אדם דתי בשום דת. ומעבר לעסקים, את גם בעלת חגורה שחורה בקראטה. כן. יש לזה תואר, תגידי אותו רגע, כי אני פחדתי להגיד אותו, כי אני בתוך לדייק. זה דן אחד בשיטה שנקראת שורין ריו. זה קראטה אוקינאווי, הוא מגיע מאי אוקינאווה, והייחוד שלו זה שהוא הושפע גם מאומניות הלחימה של סין, וגם מאומניות הלחימה של יפן. זה איזשהו שילוב. כמה שנים את עושה את זה? עכשיו אני כבר לא מתרגלת באופן סדיר, אבל הייתי בתוך הסצנה הארדקור, הכי קרוב לדת, מאז שחזרתי בשאלה, משהו כמו 13 שנים. 13 שנים. איך הגעת, איך בכלל מתגלגלים לדבר הזה? בתחילת שנות ה-30 שלי חיפשתי פעילות גופנית מעניינת, ואני לא אוהבת לשחות, ואני לא אוהבת חדר כושר, ואני לא אוהבת לרוץ. אני צריכה עניין. איזה חבר סחב אותי לדוג'ו. בהתחלה עשיתי את זה בשביל הפעילות הגופנית, יאללה, פעמיים שבוע כושר, ונדלקתי, חזק. וזה, איך זה השפיע או משפיע על ההתנהלות שלך, על החיים בכלל? בואו נתחיל מזה ששם התחילה החקירה הרוחנית שלי. אני עשיתי קראטה, ובתוך הקראטה עושים מדיטציה, ואז באיזושהי שנה חיפשתי מה לעשות בחגים, הייתי רווקה ואפשר היה לגשר את החגים, ומישהו אמר לי שבאשרם של אושו בפונה יש דוג'ו. דוג'ו זה הבית של אומניות הלחימה. מגיעים אנשים מאומניות לחימה מכל העולם ומתאמנים ביחד ומחליפים מידע, וחשבתי שזה מגניב. הייתה לי אז כבר חגורה חומה עם טיפים שחורים, שזה כבר דרגה מאוד בחירה. הרגשתי נוח. נסעתי לפונה, הסתבר לי שהדוג'ו נסגר. הסתובבתי הלוך חזור 3 ימים ואמרתי, מה אני עושה פה לעזאזל? ואז אמרתי לעצמי, טוב, תקשיבי, תתפסי על עצמך. או שאת מתחילה להבין מה עושים כאן לעזאזל, או שאת נוסעת לקחת סמים בגואה. ולקחתי יום של מדיטציות, אינטרו כזה למדיטציות, נשארתי באשרם חודש, וככה התחילה הדרך הרוחנית שלי. אז הקראטה הביא אותי לרוחניות. מעבר לזה, את גם מאוד אוהבת לצלול, למרות גם שאמרת שזה מאוד מפחיד אותך. אוהבת אבל פוחדת. אני עד היום שאני נכנסת מתחת למים, אני בהיסטריה, כי אני קונטרול פריק, ועשרות שנים של תרגול רוחני לא מוציאות ממני את הקונטרול פריקית שאני, אבל אני מאמינה בלהסתכל לפחד בעיניים, אז אני כל פעם מחדש בהיסטריה, מסתכלת לפחד בעיניים, עושה צלילה אחת שהיא סיוט, ואחר כך עושה את שאר ימי הצלילה, ונהנית כל כך מהשקט, מהאור, מהריחוף. זאת חוויה מטורפת שאני לא מוכנה לוותר עליה. מה עוד את אוהבת לעשות מעבר לעסקים ולעיסוקים הרגילים שלך? אני אוהבת להשתכר. להשתכר? להשתכר. אני משתכרת מאוד מהר מיין, אני שותה רק יין, אבל אני נהנית מזה מאוד. אני מאוד אוהבת מסעדות גורמה, זה הולך טוב עם היין. אני אוהבת לצחוק המון. אני אוהבת להיות עם חברים, אני אוהבת להיות עם הילדים שלי. אני אוהבת נורא לקרוא. אני אוהבת לנסוע לסיני, לרבוץ על החוף מול הים, לא לעשות כלום. מה יש שם בשבילך בסיני? שקט. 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 משותף למים. כן, זה בדרך כלל גם בא ביחד. אני אוהבת את האנרגיה בסיני. בעיניי בסיני, אפרופו עלייה לתורה והר הגבוה של סנטה קטרינה, יש אזורים בעולם שהייתי, שבאמת הרגשתי את האנרגיה,
יש חדרים שאני נכנסת שאני באמת מרגישה את האנרגיה. סיני, עם כל מה שאומרים עכשיו על בעיות הביטחוניות, ואני לגמרי מכבדת את אזהרות המסע, אבל בשבילי זה פשוט המקום היחידי שאני באמת יכולה להירגע מבפנים לפרק זמן יותר ארוך ממדיטציה. זה כאילו מדיטציה 6 ימים, אז אני תכף נוסעת עוד 3 שבועות. אמן. יש לך איזשהו הרגל יומי שאת חושבת שהוא יותר מהכל ככה תורם להצלחה שלך? כן, זה נורא נורא פשוט. מקלחת. מקלחת? אני עושה 3 פעמים ביום מקלחת, בבוקר כשאני קמה, אחר הצהריים ערב כשאני חוזרת מעבודה, ועוד פעם אחת כשאני הולכת לישון. במקלחת אני מחליפה אנרגיה, אני נרגעת, אני עוברת כאילו בין קודש לקודש, בין חול לחול, whatever, ושם באים לי הרעיונות הכי טובים. מה את עושה כשברעיון? יש לך פתק עמיד למים? איך השיטה? אני גם מחפש פתרונות לדברים האלה. לא, לא חשבתי על זה. ברגע שבא לי רעיון הוא נשאר. נשאר? כן. אני זוכר, זה פעם אחת שרצתי החוצה מהמקלחת עם הגבת. רצתי לחפש איזה מחברת ולהתחיל לכתוב. זה קורה לי כשאני חולמת כל מיני חלומות. יש לי ליד המיטה מחברת עם עט, ולפעמים אני קמה ואני אומרת, פאק, זה נעלם. נעלם, זה הכי מבאס. מה גורם לך לקום בבוקר? לא השעון המעורר, מה הדבר שבשבילו עד כמה? קודם כל אני בן אדם שמח. כל בוקר זה התחלה חדשה, זה הזדמנות. אז אני קמה בשמחה להתחלה חדשה, ואני אומרת, איזה כיף, אני יכולה לעשות משהו שלא עשיתי אתמול, אני... כל בוקר בשבילי זה באמת התחלה חדשה, זה לא בקלישאה. ודבר שני, אני פה בשליחות האור, ואני שמחה עם זה. זה עושה לי טוב. מאמן. מה את חושבת איזה יכולת בעל עסק או יזם צריך שתהיה לו כדי שהוא באמת יוכל לשגשג עם העסק שלו? מודעות עצמית. מודעות עצמית. אני חושבת שהיום בעולם בהפרעה, בגלל שגופי הידע ותנאי השוק משתנים כל כך וכל כך מהר, אתה צריך לבוא עם איזשהו בסיס, עם איזשהו שקט בעין השערה. ושקט בעין השערה לא מגיע מכסף, והוא לא מגיע מטכנולוגיה, והוא לא מגיע מאיזשהם תנאי שוק כאלה או אחרים, או מאיזשהו מודל עסקי פצצתי, כי הכל משתנה כל הזמן. הדבר היחידי שבאמת יכול לעזור לבעל עסק לעשות את העבודה שלו נכון, זה להיות מאוד מדויק עם מי הוא, מה הערך המוסף שלו, בשושרת המזון, ואיך הוא נרגע בתוך כל מה שקורה מסביב עם הדבר שיש לו לתת. זה חוזר לכל העניין של ההתפתחות הרוחנית שדיברנו עליה בעצם. אני הייתי אומרת שזה אפילו לא התפתחות רוחנית. אני חושבת שאפשר להגיד את זה, אפשר להגיד לזה התפתחות רוחנית, אבל גם אפשר להגיד על זה self-awareness, ואפשר להגיד על זה בשלות רגשית, ואפשר להגיד לזה הרבה מאוד דברים, אבל זה קשור במי אתה, מה אתה, מה יש לך לתת לעולם, ואיך אתה מתמודד עם העולם שמסביב, באהבה ולא מפחד. מי האדם שהכי השפיע על החיים שלך? ומה למדתי ממנו? אני מניחה שאימא שלי, אבל זה קצת בנאלי, אימא שלי, הבת שלי, הבן זוג שלי, השותף שלי, אם אני מסתכלת על מורים רוחניים, אני מניחה שאושו. אושו? כן. מה הדבר הכי משמעותי שלקחת ממנו? יש 2 משפטים שחורטים לי בראש, הוא אמר, במבטא ההודי המצחיק שלו. אחד זה, a rose bush is a rose bush is a rose bush. תסבירי. A rose bush does not want to be a lily. He knows he is a rose bush. שזה מתקשר לשאלה הקודמת, אתה מה שאתה, אל תנסה להיות מישהו אחר. יש לך ולכל אחד המון דברים להביא לעולם. בוא תברר אם אתה לילי או רוז בוש, ואז תהיה מי שאתה, ותביא את מה שאתה לעולם, כי יש לך את היופי הייחודי שלך. כל זיוף איננו מתקבל בברכה. המשפט השני שהוא אמר שהיה מקסים בעיניי זה, sitting silently, doing nothing, and then the spring comes, and the grass grows by itself. לפעמים אתה לא צריך לעשות, לפעמים צריך לעצור. ולעצור לשהות דקה, שעה, יום, 10 ימים, שנה, כי לפעמים מתוך זה שנראה כאילו אתה לא עושה כלום, קורים המון המון דברים בפנים. ואז הפריצה החוצה היא מטורפת. ואנשים לא יודעים לעצור. מישהו אמר לי פעם, אנחנו לא human doings, אנחנו human beings. נכון. אז להיות בבינג ולא בדוינג, זה שינה לי את החיים. קשה בעולם שלנו, אבל זה כאילו בניגוד לכל מה שחונכנו, גודלנו, הורגלנו לו. לכן זה המורה הרוחני שאני מציינת. בדיוק ככה. זה ללכת נגד הזרם ולעשות מה שנכון. מאיפה את מקבלת השראה? חוץ מהמקלחת? מה המקורות ההשראה שלך?
אני מקבלת השראה מאינטראקציות. אני מקבלת השראה מבחוץ. אני רואה סרטים, אני קוראת המון. אני מבלה עם המון אנשים מעניינים. אני תמיד שמחה להכיר אנשים חדשים. אני לא נסגרת בדלת עמותיי. אחד הדברים של דתי הורגים אנשים בתאגידים, זה שהם הולכים לעבודה, ונמצאים אותם אנשים, ונמצאים אותה טכנולוגיה, ונמצאים אותו בניין, וחוזרים לבית, וחוזרים למשפחה, וחוזרים לחברים המצומצמים שלהם. ואני חושבת שהשראה מקבלים מדברים אחרים. אז הדלי למה אמר, תעשה כל שנה משהו אחר, תבקר כל שנה במקום שלא היית בו. אני מנסה לעשות את זה כל יום, לא רק כל שנה. לראות סרט, לקרוא ספר, לדבר עם בן אדם שלא מכירה. יש לי מקצוע מקסים בשביל זה, כי אני כל היום מסתובבת בחוץ. אז אני מקבלת השראה כמעט מכל דבר. מאוד מאוד מתחבר למה שאמרת, לגבי זה שאנשים נמצאים בארגונים והם לא מכירים שום דבר אחר. אני זוכר את עצמי בשנה האחרונה שלי באינטל, ופתאום גיליתי שיש עולם שלם בחוץ. אני חושב שיצאתי לפגוש משהו כמו 500 אנשים בשנה. כאילו, זה פסיכי, כאילו, זה לא הייתה מטרה, אבל זה קרה. וזה באמת חשף אותי לעולם שלם שלא ידעתי שהוא בכלל קיים. כל אחד ועוד אחד שווה שלוש אחר. אז אני, באמת, אני במקצוע האולטימטיבי, מישהו שאל אותי פעם אם זה לא מייגע אותי. אז זה מקצוע מאוד אינטנסיבי, ואנשים נשחקים ועוברים לתוך ארגונים. הייתה מישהי שעזבה אצלי פעם, דווקא טובה, שרציתי שתישאר, והיא אמרה לי, אני מוכנה לרוץ כל הזמן, אני מוכנה ללכת על קצה אצבעות כל הזמן, אני לא מוכנה לרוץ על קצה אצבעות כל הזמן. ואני רוצה לרוץ על קצה אצבעות כל הזמן. זה משאיר אותי ערה. כן. אמרת שאת אוהבת לקרוא, יש איזה ספר שאת יודעת ככה לציין במיוחד, שהשפיע עלייך, או לחילופין, איזה ספר הכי הרבה קנית במתנה לאחרים? זאת שאלה טובה. אני אוהבת מאוד ספרים, אני קונה מתנות ספרים הרבה פעמים, קראתי מלא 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 ספרים שאני אוהבת, ואני מרגישה כמו החברים הכי טובים שלי, אבל הספר שהכי הרבה קניתי מתנה זה ספר שנקרא התקדשות, של אליזבת הייך. אני חושבת שזה אחד הספרים הראשונים שקראתי בראשית הדרך הרוחנית שלי, ולכן הוא כל כך השפיע עליי. אליזבת הייך דווקא נפטרה לא מזמן, היא הייתה מורה ליוגה בגרמניה, בצד המזרחי של גרמניה, והיא כתבה ספר על, שהולך קדימה ואחורה בזמן, על מה קרה לה, היא חיה בתקופת מלחמת העולם הראשונה וקצת השנייה, וגלגול שלה ככהנת במקדש במצרים לפני 3,000 שנה. והיא כותבת שם על אסטרולוגיה ועל גלגול נשמות ועל מערכות יחסים בין אנשים ועל מערכות יחסים בין נשמות שנפגשות גלגול אחרי גלגול ועל התעוררות רוחנית. ספר שעשה לי המון, זה ספר אחד. ספר נוסף שקניתי גם המון במתנה ועכשיו נורא קשה להשיג אותו, זה ספר שנקרא פרח חממה ותשעת צמחי תשוקה, כתבה איזה מישהי בשם מרגוט ברווין, והיא מדברת על תהליך רוחני שעוברת אישה מניו יורק, שעובדת בחברת פרסום בצנטרום של הפיילה, מדמן. של הזיוף, כן. וזה ספר מקסים ומצחיק ונהדר. זה גם ספר שאני הייתי מאוד ממליצה למי שמתחיל חיפוש. ועוד ספר שנקרא נער דרקון, שכתב בחור בשם צ'רלס דה לינדט. גם על תהליכים שעוברים אנשים שהגיעו מאיפה שאני הגעתי והגיעו הרבה יותר רחוק ממני. בדרכים הרוחניות שלהם. טוב, יש עוד מיליון, אבל חייב לציין שזה שלושה ספרים שלא נתקלתי בהם, אז זה כבר מבחינתי היה שווה. כל מי שרוצה יכול לכתוב לי במסנג'ר או איפה שאפשר להשיג אותי. היום הכל נורא קל, אני אמליץ בשמחה על ספרים לכל התפתחות, לכל נושא, לכל רמה של קריאה שנדרשת. אני מאוד אוהבת ספרים, הם באמת חברים. מה את חושבת שהילדים שלך לומדים ממך? קודם כל, אהבה. הם לומדים אהבה על כל הביטויים והצורות שלה. אני מחבקת המון ומנשקת המון וצוחקת המון ואנחנו אוכלים ביחד. דבר שני, אני חושבת שחריצות, יש אנשים שחושבים שחריצות היא לא מטבע עובר לסוחר, אבל אני קיבלתי חינוך מאמא שאמרה, תרנגולת שקמה יותר מוקדם בבוקר מוצאת יותר גרגירים. אז הילדים שלי רואים שאני קמה בבוקר, הם מעריצים אותי על זה, הם לא קמים מוקדם. מתי את קמה? 5:30. יש לך איזה שגרת בוקר? כן, אני עושה פילאטיס עם מורה פרטית. ואחר כך עושה סנדוויץ'ים, אוכלת עם ילדים ארוחת בוקר, לוקחת לבית ספר, ומתחילה את היום כמו כל אימא בישראל שמג'נגלת, אני מהאימהות המג'נגלות. הם לומדים ממני שאני אוהבת את מה שאני עושה,
שצריך ללכת אחרי הלב, והם לומדים ממני שמותר לא תמיד להצליח, ושמותר גם לפעמים להיות עצובים. הם לומדים שלפקוד זה טוב. תרגלת את זה איתם? לא, אני עדיין לא אוהבת לפקוד, עדיין יש את החינוך המאוד חזק, שאנשים חזקים בוכים בלילה, אבל אני מתרגלת, יש לי לאן לשאוף. אם הייתי יכול לארגן לך שלט חוצות ענק במרכז המדינה, או אפילו במרכז העולם, שכולם יכולים לראות אותו מכל נקודה שהם נמצאים בה, מה המסר שהיית רוצה לכתוב עליו? זה קצת מבאס, כי את שני הדברים שאני חושבת עליהם, מישהו כבר לקח לי, אמרו את זה קודם, לפניי. שרי אריסון, השלום מתחיל בתוכי, בעיניי משפט ענק, שהיה על שלטי חוצות, עורר המון ציניות, ובעיניי הוא נורא, נכון? דבר שני זה ציטוט של בריאן וייס, שאומר רק אהבה היא ממשית. אבל אם אני הייתי צריכה לעשות את זה, כנראה שהייתי אומרת, תעצרו את העולם, אני רוצה לרדת. שזה אומר? שזה אומר שבאמת אני מרגישה שהעולם משתגע. יש משהו בקצב, באינטנסיביות ובמורכבות, שהוא כמעט גדול על המין האנושי. הוא כמעט גדול על המין האנושי. אני חושבת על כל הפלנרים של פלנט בי, אני אומרת, מה נסגר עליהם? מה נסגר עליהם? אבל זה בעצם מה שדיברנו בהתחלה, זה מאיץ תהליכי שינויים מאוד מאוד מהירים לעומת מה שהיה בעבר. נכון, נכון. וזה בעצם מביא, אולי מביא אותנו להתפתחות. אני אומרת את זה בהומור, אין לי ספק שזה נועד לטובתנו הגבוהה, ואין לי ספק שזה נועד להתפתחות, ואין לי ספק שתהיה ההתפתחות. אבל אין ספק שכרגע המין האנושי נמצא בבלבלה פסיכית. מה היית רוצה שיכתבו על המצבה שלך? רק אהבה היא ממשית. רק אהבה היא ממשית. בריאן וייס, אגב, זה אותו בריאן וייס של שיעורים וגלגולים בזמן? בדיוק זה. הוא כתב שני ספרים על גלגול לנשמות ועל החיים בין הגלגולים, והוא כתב ספר שלישי שנקרא רק אהבה היא ממשית, שזה ספר מצוין וקרי גם לאנשים שהם אינם רוחניקים בהרגלי הקריאה שלהם. הוא מדבר דרך סיפורי מקרה שהוא חקר בעצמו, על למה ואיך אנשים נפגשים גלגול אחרי גלגול, ומה התיקון בגלגול נשמות, בזוגיות ובמערכות יחסים קרובות. ספר מצוין. אם היית יכולה לתת היום לעצמך, לנילי של תחילת הדרך, מה היית אומרת לה? תקשיבי, מאמי, הכל סבבה. את הולכת לעבור תקופה כל כך מצוינת ונהדרת, שגם אם את נופלת, וגם אם את כואבת, וגם אם את חושבת שסוף העולם הגיע, את תגיעי למקום הרבה יותר טוב. לאן מכאן? מה הדבר הגדול הבא? קודם כל, אני חושבת שלהמשיך את מה שאני עושה ולעשות את זה ביתר שלמות, זה סבבה. אני בשנתיים האחרונות התחלתי לכתוב יותר. אני כותבת יותר בעיתונות כלכלית. גיליתי שאני טובה בכתיבה ושאני אוהבת את זה. כשהייתי בת 18, הוצאתי ספר שירים, וכתבו על זה ביקורת באיזשהו עיתון, וכתבו מטאפורות שחוקות של גיל ההתבגרות, ונורא נורא נורא נעלבתי, ולכן השמדתי את כל האותוקים שהיו ברשותי, ואין לי אפילו עותק אחד, בחיי. אני יודעת שיש עותק כזה באוניברסיטה העברית. יש כאן פתח לתיקון, להוציא אותו מחדש. יש פתח לתיקון. אני לא הולכת לכיוון של שירים, אני לא כותבת למגירה. גיליתי שאני טובה בלכתוב נושאים מורכבים בצורה פשוטה, שאנשים מסוגלים להבין. גם בזה אני מגשרת. ואני רוצה לכתוב יותר, הרבה יותר, וביותר מקומות שהן במות ציבוריות טובות. והשאיפה שלי גם לצאת לחול. אני עובדת עם ארגונים גלובליים. האנגלית שלי היא כנראה במבטא קובני, אבל זה הפסיק להפריע לזה, אני מתבטאת יותר בחופשיות. ואני רוצה להביא את השליחות הזאת של bring humanity back to business באימפקט יותר רחב בעולם. ואני אעשה את זה. אני עושה את זה כבר. אז קודם כל שיהיה הרבה בהצלחה עם זה, ויש איזה משהו שככה שלא שאלתי ועוד חשוב היה לך לומר? אני מאוד מאמינה בפוטנציאל של אנשים בכלל. אני חושבת שהרבה מאוד פעמים מנהלים שעבדתי איתם, אהבו לעבוד איתי, כי הם חשבו שראיתי בהם יותר מה שהם ראו בעצמם. אז אני חושבת שאני רוצה לומר לכל מי שמקשיב, אל תסתכלו החוצה, תסתכלו פנימה. מה שנלסון מנדלה מצטט בנאום ההכתרה שלו, אנחנו לא מפחדים מהחושך שלנו, אנחנו מפחדים מהאור שבנו, אנחנו אומרים איזה זכות יש לנו לזרוח, יש לנו זכות, יש לנו חובה, לזרוח, to make an impact, להיות
בפול פוטנשל שלנו, בשביל להשאיר עולם יותר טוב יותר לילדים שלנו, ובשביל לתת לילדים שלנו דוגמה של לזרוח זה סבבה, ולהיות הכי טובים זה מצוין, ולהיות בפול קפסיטי ובפול פוטנשל, ולצאת מהקופסאות, זה מה שהעולם החדש דורש. ואלה האנשים שנצצו. אז יאללה, להיות יעלומים, כולם. לזרוח זה סבבה, זה נראה לי השם של הפרק. לקחתי לגמרי. נילי, המון תודה, היה לי כיף גדול. תודה שהזמנת אותי. אז תודה, ולכל מי שהזין, כל הספרים שנילי דיברה עליהם כאן, וקישורים כמובן לאתרים ולדף פייסבוק של נילי, ולעוד תכנים נוספים רלוונטיים, הכל יהיה בדף של הפודקאסט, אז אתם מוזמנים להיכנס כסף-טוב.biz, ללכת לפרק הזה ולמצוא. אז המשך האזנה נעימה בפרקים הבאים. זהו, עד כאן לפרק של היום. אם אהבתם את הפרק, אל תשכחו לדרג את הפודקאסט שלנו באייטיונס, גוגל פודקאסט, ספוטיפיי, סטיצ'ר, סאונד קלאוד, יוטיוב, ובכל פלטפורמה אחרת שדרכה אתם מאזינים לנו כרגע. תוכלו למצוא באתר הפודקאסט, כסף-טוב.biz, את כל הכישורים הרלוונטיים לפרק הזה. שם גם תוכלו להירשם לפודקאסט, ואנחנו נשלח לכם תזכורת בכל פעם שאנחנו מעלים פרק חדש. נרשמים באתר כסף-טוב.biz. אני מזמין אתכם לכתוב לי תגובות, מה אהבתם, את מי תרצו לשמוע בפרקים הבאים, או כל הרעה אחרת שיש לכם. מוזמנים לשלוח לי ישירות למייל aran@kesef-tov.biz או בפייסבוק שלי facebook.com/aranfanpage. וחבר'ה, אל תהיו קמצנים, שתפו עם החברים שלכם. מה, לא מגיע להם גם ליהנות ולהפיק ערך? אני אירן שטרן, שמח שהזנתם לנו ונשתמע בפרק הבא.